צהריים טובים, אז אמרנו שאנחנו מתלבטים מה נעשה, ב... מה נעשה בעזרת השם בימי, בימי רביעי, ברבע שעה הזאת שיש לנו. אז ככה נשיא הישיבה הציע לי ככה עוד ב... בין הזמנים, ב... בקיץ. מה עשית מתורתו של הרב יחמיאל? אולי תעשה מתורתו של הרב משה. חשבתי אולי כל מיני כיוונים אחרים. בסוף, ככה אמרתי, נחזור, ל... נחזור לכיוון הזה. ככה זכות אבות להם תזכורת. באמת דברים מאוד מאוד יפים. אז אנחנו נלמד בעזרת השם מתורתו של, של הרב משה, שזכה להעלות את הישיבה לארץ. ובאמת ככה אה, הרבה הרבה זכויות, דברים יפים. אז הוא מדבר פרשת לך לך. הוא אומר שהאמירה של לך לך זה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, זה אמירה לדורות ל לעם ישראל, שאם עם ישראל רוצה להשפיע ולעשות את התפקיד שלו בצורה נכונה, ואנחנו נראה שזה גם נכון לכל אדם ואדם באופן פרטי, כך אני מוסיף. צריך קודם כל, לך לך. הווה גולה, הווה גולה למקום תורה. עכשיו, למה שאברהם אבינו שיעשה את הכל במקום שלו? יפתח גרעין תורני, שם ב... באור כסדים, כן? למה צריך ללכת לארץ כנען כדי להגיע בסוף לנברכו בך כל משפחות האדמה, לזה שבני חטא יגידו לו, נשיא אלוהים אתה בתוכנו? למה צריך ללכת? למה אי אפשר להישאר באותו, ה... באותו המקום? רואים שאחד מהניסיונות הגדולים, הניסיון הראשון שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם זה לך לך. למה ניסיון? מסביר הרב משה שבעצם הייתה מחלוקת גדולה, ככה נסתרת, מאחורי הקלעים בין אברהם אבינו לבין, אה, לבין הקדוש ברוך הוא. שאברהם אבינו כאב המון גויים, שכמי שחי אחריות על כלל העולם, הוא אומר למה להתנתק? קרים תורני, נתנחל בלבבות. אנחנו נקים באור כסדים גרעין תורני. והקדוש ברוך הוא אומר לו, מה פתאום? אתה צריך ללכת, אתה צריך להיפרד מהם. לא בגלל שהקדוש ברוך הוא לא מסכים עם אברהם אבינו על התוצאה, כי בוודאי המטרה של עם ישראל זה יכירו וידעו כל יושבי תבל, זה לא רק אחריות כלפי עם ישראל. המטרה של עם ישראל זה להביא את העולם כולו להכרה בשם השם. יש מה שנקרא, זה מחלוקת על הדרך, לא מחלוקת על התוצאה. אין מחלוקת על התוצאה, אברהם אבינו ודאי מסכים. והקדוש ברוך הוא מסכים עם אברהם אבינו. שמה זה מסכים? זה ההנחיה של הקדוש ברוך הוא שהמטרה זה להשפיע על כלל העולם, השאלה מה הדרך. אברהם אבינו בתחילת דרכו אמר, בוא נישאר. הקדוש ברוך הוא אומר, לא, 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 לא. כדי להשפיע, זו המטרה, כדי להשפיע על עם ישראל, על העולם כולו, אתה צריך קודם כל להתנתק מהעולם. לך לך, מארצך, וממולדתך, ומבית אביך. תצא מהמקום הזה. לצאת מהמקום, זה לא לצאת, זה לצאת מהמקום, לצאת מהמשפחה, לצאת מהתרבות. רק אחרי שאתה תצא, תבנה קומה, יהיו מוכנים לשמוע את האמירה שלך. אם אתה נשאר בתוכה, מה מכירים אותו? גדל איתנו בשכונה. לא, בן אדם יצא, הלך לישיבה, כמה שנים, עלה, התמלה, פתאום הוא חוזר, פססס, ארור. אם הוא כל הזמן היה באותו מקום, הם מכירים אותו, אז או, זוכרים או, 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 או אותך כשהיית קטן. היציאה הזאת, האפשרות להיפרד, היא מאפשרת לבנות קומה נוספת שאחרי זה דווקא מוכנים לבוא ולשמוע ממך. לכן גם אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא על ישמעאל, לו ישמעאל יחיה לפניך. הוא אומר, לא, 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 עכשיו זה הבן הזה, לא, זה לא מתאים. הוא אומר, לא, למה? לא, בוא, בוא נסתפק במה שיש. אומר הקדוש ברוך הוא, מה פתאום? אתה צריך עכשיו לשלח את ישמעאל, לבנות את האומה שלך, ורק אחרי שתבנה את עצמך כמו שצריך, תוכל גם להשפיע. אל ישמעאל, עכשיו צריך להבין שהדיון הזה, כן, הרב היה אומר שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו דרך פרשת השבוע, אבל ודאי שהדיון הזה בין הקדוש ברוך הוא לבין אברהם אבינו, זה דיון שאנחנו גם אה, חווים אותו ב, בתקופה שלנו. תמיד המתח בין להיפרד, להיפרד מהאומות, להכות מכה ניצחת, או ו... או בוא נסתדר, בוא נראה, נעשה איזושהי הסכמה, נסכים, ביחד, באווירה טובה. ברוך הוא כבר אומר אמירה לדורות, אם אתה רוצה להשפיע, אתה צריך קודם כל, באמת, קודם כל להפריד. קודם כל צריך הפרדה מוחלטת. אחרי שתהיה הפרדה מוחלטת, יש מה לדבר על לבוא להשפיע. אבל אם רוצים להשפיע, להסתדר לפני שיש את ההפרדה המוחלטת, אז יש פה איזשהו uh, קושי. צריך, צריך להגיע להסדרה. אחרי ש... יש ניצחון מוחלט, וירצו לבוא להקריב קורבנות בעזרת השם בבית המקדש. אנחנו נהיה מוכנים בעזרת השם לה... להסדר, זה הסדר, זה ודאי, זה הסדר חשוב, אנחנו נקבל את כל אומות העולם שיבואו בעזרת השם לקרוא בשם השם. אבל צריך קודם כל להכרית את הרוע ולהעמיד את הדברים בצורה, בצורה ברורה. כל עוד שמנסים לדלג את השלב הזה, זה בלתי אפשרי. וזה ניסיון שהיה לאברהם אבינו, וזה גם ניסיון שמלווה את עם ישראל לאורך הדורות. שמתוך רצון, מתוך אחריות לפעמים, לפעמים זה מגיע ממקום טוב, ממקום אידיאליסטי, ממקום של דאגה. אבל אם עושים את זה לפני שמבעירים עמדות ולפני שנפרדים, אז, אז מרחיקים את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את המטרה. ולכן ככה הרמב"ן מסביר ש, שהסיבה שעם ישראל ירדו למצרים, זה היה, מעשה אבות סימן לבנים זה בגלל שאברהם אבינו, ככה הרמב"ן סובר, זה מחלוקת במפרשים, אבל הרמב"ן סובר שכל הירידה של עם ישראל ממצרים, אחד מהסיבות שלהם זה בגלל שאברהם אבינו, כשהיה רב בארץ, אז אברהם אבינו אה, ירד למצרים. למה הוא ירד למצרים אז? שוב, אומר משה, אות, אותה סיבה, הוא רצה להשפיע, להיות יחד, כן, עם, a, עם כלל העולם, לכן ברגע שהיה רב, ברגע שהיה משהו שלא מסתדר בארץ כנען, טוב טוב, בוא נחזור לשם. ואז, ואז הקדוש ברוך הוא בעצם מראה לנו כשעם ישראל נמצאים ממצרים בוא תראה מה קורה כשאתה מגיע להיטמע להיות בתוכם בלי ההבנה מי אתה. ואותו דבר גם יוסף ככה חשב לכן יוסף אמר אני אלך ואני אשפיע על, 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 על כלל האומות זה עובד בהתחלה זה עובד נפלא ישר עושים לו הרבה כבוד ליוסף הצדיק אבל אחרי זה והיה קומל חדש על מצרים אשר, אשר לא ידע את יוסף זאת אומרת, בעצם כדי להשפיע על כל בני העולם, אנחנו חייבים בשלב הראשון היא אין עם לבדד ישכון ובגויים ובגויים לא יתחשב. אני חושב שזו ההבנה שמאוד מאוד חשוב להעמיק אותה גם, גם, גם בתקופה שלנו, ביחס, אל ה, ביחס לאויבים שלנו וגם ביחס לערבים שבארץ ישראל, להבין את הצורך, את הצורך בהפרדה ובהבנה מאוד מאוד ברורה. מי אנחנו, מה הזהות שלנו, אחרי זה, אחרי זה אפשר וצריך להשפיע, אבל זה יכול להגיע רק בשלב השני, ואם מנסים לעשות את זה בשלב מוקדם מדי, עלולים להפסיד את המלחמה. זאת אומרת, זה ה... וזה ניסיון, זה ניסיון שהיה לאברהם אבינו, ואני חושב שהניסיון הזה, הוא חוזר גם בדור שלנו, וצריך המון כוחות והמון עוצמות והמון לברר מי אנחנו, כי למה, למה יש לפעמים איזושהי נטייה, טוב בוא, בוא נסתדר. כשלא מספיק אנחנו מבינים מה ההבדל בינינו. אם אנחנו לא מספיק מבינים מה ההבדל בין עם ישראל לבין שאר האומות, אז יש נטייה להתערבב, להתמזג. לא, זה גם במסיעת ישרים. יש פרישות, אחרי זה יש קדושה וטהרה, אבל קודם כל צריך להבין מה כל דבר, איפה המקום שלו. אחרי זה יש עוד כמה אה, חידושים מעניינים. כתוב, ו... ויצאו מארץ כנען ויבואו, זה ככה. הערות ככה קטנות שהוא כתב זה מה שהסברנו פה זה מהספר רגיוני משה שהוא כתב אותו לפני עשרות שנים ויש פה דברים של פירושים מאוד קטנים ונחמדים שכתב אותם הרב משה ממש בשנים האחרונות לפני שהוא, שהוא נפטר היה כותב ככה חידושים בפרשת שבוע שהוא שומע בהם את הפסוקים דברים הערות מאוד מאוד מיוחדות אז נגיד כתוב ויצאו ללכת ארצה כנען ויבואו ארצה כנען הם יצאו סתום הם יצאו הם יגיעו מה? אז הוא אומר לו, כאן שלוח רמז לכל דורות ישראל, שאין הדבר תלוי אלא בנו. כאשר יוצאים מן הגולה במחשבה ללכת ארצה קנען, להגיע אליה, לבנותה, בעזרת השם, יתקיים בנו כתוב, ויבואו ארצה קנען. אתה מתחיל לעשות את הצד הראשון, הבא להיטייר, מסיים אותו. אתה מתחיל את הצד, הקדוש ברוך הוא כבר, אה, הקדוש ברוך הוא כבר, אה, כבר עוזר. אחרי זה, אה, יש פה דבר לגבי... Earth... לגבי המלחמה עם... לגבי או, דבר שקשור לנקודה הקודמת, שאברהם אבינו מאוד מפחד, כן, מזה שהוא הרג במלחמה, כן? אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך שכרך הרבה מאוד. רש"י אומר שאברהם אבינו, אחרי שנעשה לו נס, שהוא הרג את המלכים, הוא היה אומר, שמא קיבלתי שכר על כל צדקותיי. והקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תדאג, כן, שכרך הרבה מאוד. מן העונש שלא תיענש על כל אותן נפשות שהרגת. מה שאתה דואג על קיבוץ חכה, אז חכה הרבה מאוד. היה פה סכנה לאברהם אבינו, הוא פחד שהוא חלילה הרג מה שנקרא כל מיני מעגלים, לא יודע, קשה לקרוא לזה חפים מפשע, אפילו המושג קשה לעלות אותו על דל השפתיים, אבל מה לעשות, רש"י אומר לנו שאברהם אבינו פחד על אותן נפשות שהוא, שהוא הרג. ואז שואל הרב משה, מה הכוונה שאברהם אבינו דואג על קיבול שכרו? איפה מה אברהם אבינו, מה שמעניין אותו זה השכר שלו? הוא דואג על השכר שלו? לא ודאי שזה לא אברהם אבינו, הוא עדיין אידיאליסט מאוד. אלא שבעצם אברהם אבינו בעצם חשש שכיוון, כמו שאמרנו לפני זה, שהוא היה איש אוניברסלי, הוא אמר, אין ברירה, צריכים לעשות מלחמה, מה שנקרא מלחמת אין ברירה, ובדרך... לצערנו, אנשים נהרגים. אז אומר אברהם אבינו, באמת קשה שמשיגים את התוצאה בדרכים כאלה, שאנשים צריכים להיהרג. ועל זה הקדוש ברוך הוא אומר, אברהם, אל תרחס חכה הרבה מאוד. דע לך שחלק מתיקון עולם זה כינוי הרוע. וזה לא איזה, טוב, ברור שאנחנו לא רוצים בזה לכתחילה. ומעדיפים שכולם יקראו בשם השם ככה. אבל כשמבינים שהרע רוצה להילחם בטוב, ורוצה להילחם בהופעת השם בעולם, אז אז הכילוי של הרוע זה המצווה. ולכן הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לאברהם, אל תירא אברהם, שכרך הרבה מאוד, כי אתה עושה את הדבר הנכון, וזה שוב חיזוק בצדקת, ה, בצדקת הדרך, שמה שעם ישראל עושה בשנה האחרונה, ושימשיך לעשות את זה בעוז ובגבורה גדולה, זה הצבא האלוקי. נכון, אנחנו לא רוצים, היינו מעדיפים שיקראו בשם השם בלי לעשות את זה בכוח, אבל אם זה מה שצריך, שכרך הרבה מאוד, על זה אתה מקבל שכר. זאת אומרת, צריך להבין שהקולות שה האלה שלפעמים הם נשמעים, גם אברהם אבינו, לפי הדברים של רש"י, ככה, אבל הקדוש ברוך הוא נמצא פה והתורה נמצאת פה כדי להגיד, להשמיע. שיכול להיות שיש קול כזה שקיים, אבל צריך להגיד עליו את התגובה. והקדוש ברוך הוא אומר, אברהם, אל תירא, שכרך הרבה מאוד. וכשאתה עסוק בכינוי הרוע, זה הדבר הנכון, וזאת המשימה, וזאת המצווה, ולא רק זה, אתה, על זה אתה תקבל שכר גדול, כי זה מה שאתה צריך אה, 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 לעשות. עכשיו, לגבי, אה, לגבי, ב, אה, לגבי לוט, כתוב שהוא יושב בסדום. אז אה, ראינו היום פירוש שהוא יושב בסדום. שבאים לבאר, אני חושב שזה הנציב מוולוז'ין, שהוא לא היה במלחמה ולקחו אותו בשבי, זה היה מה שנקרא חיסון ממוקד, הלכו אליו הביתה לקחת אותו, הוא יושב בזדום, הלכו אליו לקחת אותו, למה? כי רצו לגרור את אברהם אבינו למלחמה, וככה מסביר הנציב שהמלחמות, כל המלחמה הייתה כדי לגרור את אברהם אבינו לתוך, ה, לתוך העניין, כי בסוף זה הנקודה, זה לא המלחמה, וזה לא לא, הנקודה זה אברהם אבינו, והמלחמות שקורות בעולם, בסופו של דבר, מה שמעניין את כל המהל בחירות בארצות הברית, כמה, איפה עם ישראל נמצא בדיון, כמה הדבר הזה הוא מרכזי, שבעצם, בעצם, הכל סובב סביב הנקודה הזאת. היא אמר לי נשיא הישיבה, הערה כל כך יפה, צריך להודות על זה לקדוש ברוך הוא. התחילה המלחמה באוקראינה ורוסיה, חשבנו שזה לא נוגע אלינו. הוא אמר, תראה איך הקדוש ברוך הוא מסדר את הדברים. רוסיה, כידוע, לא אוהבי ישראל גדולים, ועכשיו שזה דברים עם איראן והכול, והם כמובן עסוקים, הקדוש ברוך הוא הקדים תרופה למכה, הם עסוקים בעניינים שלהם, לא... לא מתערבים. אז ככה כמה הקדוש ברוך הוא, גם המלחמה, שמה, מה זה קשור אלינו? הקדוש ברוך הוא כבר מסדר את העניינים. לפני נסראל, לפני זה, תן לרוסיה, תן להם את אוקראינה, יטפלו, יהיו עסוקים, ופה נוכל להביא גאולה. סתם זה היה רק ככה מעניינת. אבל הרב משה מה שאומר פה, שבואו יושב בסדום להגיד מה הסיבה שהוא נפל בשבי, בגלל שהוא יושב בסדום. הסיבה באמת שנעשו לו כל הצרות האלה, זה בגלל שהוא יושב בסדום, הוא בחר להתרחק מהקדוש ברוך הוא. מי שבוחר להתרחק מהקדוש בר בשבי. ואף על פי כן, וישמע כי נשבע אחיו, אברהם אבינו, לא אומר, תשמע, הוא עזב אותי, הוא כבר לא בא באנשי שלומנו, ויצא מבית המדרש, ברגע שהוא נמצא בצרה, הוא הולך ומציל אותו, <coughs> ואומר, לימוד חשוב הוא זה כיצד להתייחס לאחים חוטאים. ככה, ככה מאיר הרב משה. והדבר האחרון, <coughs> שזה ש, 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 חוזר למה, ש, למה שדיברנו בהתחלה, שכתוב ונברכו בך כל משפחות האדמה. אז הוא מסביר, מסביר משה, נברכו בך כל משפחות האדמה, שעל ידי המעשה של אברהם אבינו, האמונה באל אחד הגיעה לעולם, אה, לעולם כולו, וזה יותר משמעותי, חותמים באברהם, לא ביצחק ולא ביעקב. מבחינת כל האנשים מסביב, מי הכי כיבד את אברהם? לא רק עכשיו לדורות עולם. כיבדו את אברהם יותר מאשר כיבדו את יצחק ואת, ואת יעקב. שם כל הזמן יש סכסוכים, אבל אברהם אבינו מגיע, נשיא אלוהים אתה בתוכנו. יש פה התייחסות אליו בצורה מאוד מאוד מכובדת. למה? כי הוא באמת היחיד, שונה מיצחק ויעקב, שגם מעלתם גדולה מאוד, אבל אברהם, המעלה הגדולה שלו, שהוא היה מוכן מה? לעזוב. לך לך מארצך ומולדותך מבית אביך. זאת אומרת, לפעמים אתה אומר, אם אני בסדר, אם אני בסדר עם החבר'ה, אז הם יקשיבו למה שאני אומר. <תתלך> אם אתה רוצה להגיע למצב שנברכו בך כל משפחות האדמה, אתה חייב להיות מוכן להגיד, לך, להיות מוכן לצאת מארצך, להיפרד. דווקא זה שאברהם אבינו עמד על שלו, נפרד מביתו ומשפחתו, זה מה שגרם את ההשפעה הגדולה שלו. אז שנזכה בעזרת השם, uh, בתור בני בדם של אברהם אבינו, uh, גם להבין שאנחנו נלחמים על, uh, על, uh, על דבר השם, וגם להבין שכדי להשפיע כן, על האומות כולם, אנחנו חייבים להיפרד ולהבין מי אנחנו. ככל שנעמיק בהבנה הזאת, נשפיע יותר, ודווקא מתוך האחריות שלנו, מתוך האחריות שלנו על העולם כולו, אנחנו נפרדים. שהמטרה שלנו באמת זה להביא את העולם להכרה בשם השם, אבל זה לא יכול, אי אפשר לדלג על השלב הזה של ההיפרדות והבנה מה המיוחדות שלנו. חזקים וברוכים תהיו להשם.